תקשיב, אני חוזר ואומר לכם, חבר'ה, יש פה מעורבות של בית המשפט, בית המשפט אמר את דברו, אני לא יכול ללכת נגד. אני רוצה לשרת את כל התושבים במידת האפשרות. כרגע אני צריך להחליט, ואני מעמיד את זה להצבעה. מי בעד? יש נהלים, יש נהלים של משרד הפנים. אוי, תעזוב אותי, יש פה יועצת משפטית, אתה לך ואתה בשלך. מי בעד הצעה? לתנועה הרפורמית, יהדות מתקדמת בישראל ברחוב אורי ארנס, 12 בגוש 6, 0, 4, 3, חלקה 1, 6, 8, 4. שמית, יעקב מבקש שמית. אוקיי, שמית, בבקשה. אני קורא את השמות. שי בר, בר שי, שחר אס, אלידור מטלון, אלידור מטלון. כן, בעד. שמית, שמית. דוקטור רום, אילן גזית, דניאל עומרד לוי, זוהר נוימר, וראש העיר, קרן גונן, ואני, מי נגד? רגע, רבקה עדן, מר חלבי, אתה נגד, אוקיי, כמה ספרנו? מה ספרנו? מה? איפה נגד? אמרתי, מי נגד? מי נגד? אחד, שי קנן, בוזגלו, חיים סברלו, יעקב אחדות, בגלי, רובן, עינב למעלה, כמה זה? מאחד אבי, מה אתה נגד? נגד. שמונה נגד. נמנע. מי נמנע? אחת מנעה. אני אצור. נועה נמנעה, וכמה היו בעד? בעד הצביעו, שחר רבה. רבה הצביעה? שי בר, שחר רבה. מה זה? שרי, דוקטור רוב, אילן בזית, גליה, זוהר, מוטי, קרן וריב כאלה, הוא בעד סך כל 11, נגד לשי, זגלו, ברלו, זוב, ברפי, טייפור, שי קנן עושית, הוא בנגד. איך מי שלא הזכרתי את שמו? לא, נמנעת? נמנעת. אוקיי, אז אנחנו קיבלנו את החלטת המועצה שבעד אישור ההקצאה. נושא אחרון מינוי מר לנצמן שמואל, זה מנכ"ל וחבר.